שלום וברכה, מסכת ראש השנה דף כ"ז, אנחנו מתחילים בשורה העליונה, ציטוט מהמשנה, ופיו מצופה זהב. שאמרה המשנה שבתקיעה של שופר של ראש השנה בבית המקדש, היו מצפים את הפה של השופר בזהב. שואלת הגמרא, והתניא והרשנינו בברייתא, ציפהו זהב במקום הנחת פיו פסול, כי אז התקיעה היא בזהב ולא בשופר, ואם הוא ציפה אותו זהב שלא במקום הנחת פיו, רק במקרה כזה כשר. עונה הגמרא, אמר אביי, קיטנן נמי מתניתין, גם מה ששנינו במשנה, הכוונה שלא במקום הנחת פטנן. אכן לא מדובר שפיו של השופר מצופה זהב, כי אז היה השופר פסול. ציטוט מהמשנה ושתי חצוצרות מן הצדדים. שואלת הגמרא, ותרי קלי מי משתמי? האם שתי קולות נשמעים ביחד? ואם כל השופר וכל החצוצרות מתבצע ביחד, הרי אדם לא יוצא ידי חובת כי עד שופר, והוכחה לכך, והתניא. והרי שנינו בברייתא במסכת שבועות. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, מה שאין הפה יכולה לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע. עשרת הדיברות מופיעות פעמיים בתורה, בספר שמות ובספר דברים. בספר שמות כתוב זכור את יום השבת לקדשו, בספר דברים כתוב שמור את יום השבת לקדשו. ואומרת הגמרא שהדבר נעשה בנס, כמו שאומר רבי שלמה הלוי אלקבץ בפיוט הידוע לך דודי, שמור וזכור בדיבור אחד ישמיענו אל המיוחד. ואמירה של שתי מילים בבת אחת זה גם דבר שאין הפה יכול לדבר, אבל גם דבר שאין האוזן יכולה לשמוע. ומכאן הוכחה ששני קולות לא יכולים להישמע, אז איך ניתן לצאת ידי חובת תקיעת השופר אם תקיעת החצוצות מפריעה לנו? מתרצת הגמרא, לכך זו הסיבה שמאריך בשופר. ועל ידי כל השופר שממשיך אחרי שכל החצוצרות הסתיים, יוצאים ידי חובת תקיעת השופר. שואלת הגמרא, למימרה, זאת אומרת שאתה רוצה לומר, דכי שמע סוף תקיעה בלא תחילת תקיעה, יצא? שהרי תחילת התקיעה הייתה יחד עם כל החצוצרות, ובתחילת התקיעה הוא לא יצא ידי חובה. אבל אם כך, וממילא, מה לי סוף בלא תחילה, מה לי תחילה בלא סוף? מה זה משנה אם לא שמעת את ההתחלה, או אם לא שמעת את הסוף? הרי אתה רוצה לומר שאם שמעת חלק מהתקיעה יצאת ידי חובה, אז גם תחילת תקיעה בלא סוף תקיעה גם תאמר שיצא. ומקשה הגמרא תשמע בו שמע שאלה מהברייתא. הברייתא אומרת שמי שתקע בראשונה ומשך בשנייה כשתיים, אין בידו אלא אחת. בזמן המשנה היו תוקעים בציבור בסוף ברכת מלכויות, זיכרונות ושופרות, תקיעה תרועה ותקיעה. סך הכל 9 תקיעות. יחיד לא מחויב לסדר הברכות והוא יכול לתקוע את כולם ברצף. אז אם הוא תקע בראשונה, דהיינו, בתקיעה הפשוטה שלפני התרועה, והוא משך בתקיעה שלאחריה כשתיים, כי היה צריך לתקוע כאן שתי תקיעות רצופות, אחת לפשוטה שאחרי מלכויות, אחת לפשוטה שלפני זיכרונות, אז במקום לתקוע שתי תקיעות נפרדות, הוא תקע תקיעה אחת ארוכה כמו שתי תקיעות. במצב כזה אמרה הברייתא שזה לא עולה לו לשתי תקיעות, אלא רק לתקיעה אחת. ושואלת הגמרא, אמי, מדוע זה עולה לו רק לתקיעה אחת? שהרי לפי מה שאמרנו, שמי ששמע סוף תקיעה בלא תחילת תקיעה יצא, וממילא מי ששמע תחילת תקיעה בלא סוף תקיעה יצא, אז גם במקרה הזה תיסליק לביתרתי, שזה יעלה לו כשתי תקיעות. תחילת התקיעה כתקיעה האחרונה לסוף סדר מלכויות, וסוף התקיעה כתקיעה הראשונה בסדר זיכרונות. מתרצת הגמרא, פסוקי תקיעתא מהדדי לא פסקינן. לחלק תקיעה אחת רצופה לשתי תקיעות לא מחלקים. אבל זה לא סותר שמי ששומע תחילת תקיעה או סוף תקיעה לבד יצא. וממשיכה הגמרא להקשות ממשנה אחרת. תשמע, התוקע לתוך הבור או לתוך הדות או לתוך הפיטס, אם כל שופר שמע יצא, ואם כל הברה שמע לא יצא. ואומר רשי שבור ודות זה אותו עיקרון. הבור הוא בחפירה והוא מלא מים, והדות זה מחל שנמצא בבניין על הקרקע והוא מלא מים. והמכנה המשותף בין מי שתוקע לתוך בור או לתוך דות, או לתוך פיטס, שזה חבית, שצריך לבדוק מה בדיוק הוא שמע. אם כל שופר שמע, יצא ידי חובה, ואם כל הברה שמע, דהיינו הוא שמע את ההד של כל השופר, במקרה כזה לא יצא, עד לפה המשנה. ושואלת הגמרא, אמי, מדוע הוא לא יוצא? שהרי אם אמרנו שניתן לצאת ידי חובה תקיעת השופר, גם אם אתה שומע רק חלק מהתקיעה, ליפוק בתחילת תקיעה, מקמי דלי ערבב קלה. שהוא יצא ידי חובה על ידי שהוא שומע את תחילת התקיעה של השופר לפני שמתחיל ההד. ומזה שהמשנה לא העלתה את האפשרות הזאת, אלא אמרה שאם הוא שמע כל עברה הוא לא יצא, זה אומר שלא יוצאים ידי חובה אם שומעים את תחילת תקיעת השופר. מתרצת הגמרא, אלא תרתי קלי מחד גברה לא משתם אי, מתרי גברה משתם אי. כל ששומעים אותו ממקור אחד, מאדם אחד, כמו למשל זכור ושמור,
זה דבר שבאמת אין האוזן יכולה לשמוע. ולכן אמרה המשנה שאם כל שופר שם יצא ואם כל עברה שמע, הוא לא יצא. אבל אם המקור של הקולות זה משני אנשים שונים, אז במצב כזה כן ניתן לשמוע. ואם כך, ניתן היה לצאת ידי חובה בבית המקדש כאשר היו שומעים גם את החצוצרות וגם את השופר, בלי קשר לזה שהשופר היה מעריך אחרי החצוצרות. ממשיכה הגמרא ושואלת ומתרי גברי מי משתמי, האם ניתן לשמוע הקול שמגיע משני מקורות שונים? והתניא, והרי שנינו בברייתא במסכת מגילה, בתורה אחד קורא ואחד מתרגם, ובלבד שלא יהיה אחד קורא, ככה תיקון לפי מסורת הש"ס, ושניים מתרגמים. זאת אומרת ששניים שמתרגמים, אפילו שמדובר על שני מקורות שונים, הרי הם לא נשמעים כאחד. מתרצת הגמרא, הלא דמיא, לא דומה הדין של המשנה שלנו, של השופר והחצוצרות, אלא לסייפה של אותה ברייתא, שהברייתא אומרת, בהלל ובמגילה, אפילו 10 קוראים אפשר לצאת ידי חובה, על מה תאמר, כיוון דחביב יהיב דעתי. בגלל שקריאת ההלל, קריאת המגילה, הם דבר חביב, אז אדם נותן את דעתו ומקשיב טוב, אפילו אם יש כמה מקורות שקוראים את הדבר. ההכנה מכאן גם לגבי תקיעת השופר יחד עם החצוצרות, כיוון דחביב יהי דעתי ושמע. אבל אם כך, שואלת הגמרא, אלא למה מעריך בשופר? עונה הגמרא שזה לא בשביל לצאת ידי חובת השופר, אלא זה כדי לדע שמצוות היום בשופר. דהיינו שהיא המצווה העיקרית. ציטוט מהמשנה, ובתעניות היו משתמשים בשופרות בשל זכרים כפופים ופיו מצופה כסף. ושואלת הגמרא, מה ישנה אתה, מדוע בשופר של ראש השנה דזהב? ומה ישנה אחה, מדוע כאשר מדובר על תעניות, השופרות היו מצופים בכסף? מביאה על כך הגמרא שתי תשובות. איבא איתימא, אם תרצה תאמר תשובה ראשונה, כל כינופיה דכסף הוא. כאשר רוצים לכנס ציבור, זה עושים על ידי שופר שיש לו ציפוי של כסף. והמקור הוא מדאורייתא, דכתיב, שכתוב בתורה נקרא בפנים, עשה לך שתי חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדה ולמסע את המחנות. ולכן בתענית שעניין התקיעה זה לכנס את הקהל, הרי עושים את זה עם כסף. והיא בהתאימה, ואם תרצה תאמר תשובה אחרת, התורה חס על ממונם של ישראל. והמקור לכך אומר רש"י, שכתוב בספר ויקרא, וציווה הכהן ופינו את הבית, דהיינו, בית שיש חשש שיש בו נגע צרת, הכהן, לפני שהוא מגיע ומסגיר את הבית, הוא אומר לאנשים לפנות את הבית, שלא ייתמו כלי חרס שבתוכו, שאין להם טהרה במקווה. אז על פי אותו עיקרון, גם חכמים חסו על ממונם של ישראל, ולא רצו לגרום להם הוצאות מיותרות. שואלת הגמרא, אבל אם כך, התמנה מינה וידי כסף. אז גם בשופר של ראש השנה נעשה אותו בכסף כדי לא לגרום להוצאה מיותרת. עונה הגמרא, אפילו הכי כבוד יום טוב עדיף. אפילו שקיים הטעם לחוס על ממונם של ישראל, יש לנו עוד שיקול וזה כבוד יום טוב, והוא גובר על השיקול של לחוס על ממונם של ישראל. הוא מספר את הגמרא, רב פאפה בר שמואל סבר למי ודעובדה כמתניתין. הוא רצה לתקוע בקהילה שלו בראש השנה עם חצוצרות ושופר, כמו שאומרת המשנה. אמר לי רבה, לא אמרו אלא במקדש. אבל שלא במקדש לא תוקעים בחצוצרות ושופר ביחד, גם לא בראש השנה. תניא נמי אחי, שנינו כך גם בברייתא. במה דברים אמורים שאמרה המשנה חצוצרות ושופר דווקא במקדש? אבל בגבולין, דהיינו מחוץ לבית המקדש, מקום שיש חצוצרות אין שופר, מקום שיש שופר אין חצוצרות. שמקום שיש שופר הכוונה בראש השנה, ביובל, אז לא עושים עם חצוצרות, ומקום שיש חצוצרות שזה בתעניות, לא עושים עם שופר. ובדומה ליוזמה של רב פאפה בר שמואל, וכן הנהיג רבי חלפתא בציפורי, ואותו דבר ורבי חנניה בן תרדיון בסיכני, שהם עשו כמו שכתוב במשנה לתקוע בשופר וחצוצרות ביחד בראש השנה, אבל וכשבא הדבר אצל חכמים, אמרו לא היו נוהגים כן אלה בשערי מזרח ובהר הבית בלבד. ולכן לא נכון לתקוע באופן הזה שופר וחצוצרות במקום שהוא לא בבית המקדש. והמקור לכך אמר רבא ויתימא ויש אומרים שאמר את זה רבי יהושע בן לוי, מה יקרא, על איזה פסוק זה מסתמך, דכתיב שכתוב בתהילים, בחצוצרות וכל שופר הרי הוא לפני המלך אדוני. זאת אומרת, דווקא לפני המלך השם הוא דבעינן חצוצרות וכל שופר, רק בבית המקדש צריך גם חצוצרות וגם כל שופר, אבל באלמה כל מקום אחר לא. ציטוט מהמשנה, שווה היובל לראש השנה לתקיעה ולברכות. אמר רבי שמואל בר יצחק, כמן מצלינה נעידנה, כפי מי אנחנו מתפללים את הנוסח היום שאנחנו אומרים בראש השנה, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, שזה אומר שראש השנה הוא היום שנברא
נברא העולם, עונה הגמרא כמען, כשיטת מי? כרבי אליעזר, שהוא זה דאמר בתשרי נברא העולם. מיטיב מקשה רב אינה, איך אמרה המשנה שלנו ששווה יובל לראש השנה לתקיעה ולברכות, דהיינו גם לנוסח הברכות, והאיקה, והרי יש בתפילה בראש השנה את מה שאמרנו, זה היום תחילת מעשה הזיכרון ליום ראשון, דבראש השנה איתה, שבראש השנה הנוסח הזה נמצא, וביובל, אבל ביום הכיפורים, שאז מכריזים ותוקעים על היובל, לאיתה אין את הנוסח הזה. מתרצת הגמרא, כי קטני השארה. אכן הנוסח הזה לא שווה בין תפילת ראש השנה לתפילת יום כיפור של היובל, ומה שאמרה המשנה ששווה היובל לראש השנה גם לעניין ברכות, היא דיברה על שאר הברכות. הוא מביא עכשיו הגמרא גרסה אחרת למה שלמדנו. רב שישה ברי דרב אידי, מתנה אחי, כך הוא שנה את הדברים. אמר רב שמואל בר יצחק, הדתנן, מה ששנינו במשנה, שווה היובל לראש השנה לתקיעה ולברכות, כמן, כשיטת מי זה? דלא כרבי אליעזר, למה? די רבי אליעזר, הרי כיוון דאמר בתשרי נברא העולם. האיקה, הרי יש בנוסח התפילה את זה היום תחילת מעשה הזיכרון ליום ראשון, אבל הנוסח הזה דבראש השנה איתה, הוא שייך, הוא ישנו בתפילת ראש השנה, וביובל איתה, ובתפילת יום הכיפורים הוא לא נמצא. אז אם כך, ודאי שהמשנה שלנו היא לא מתאימה לשיטת רבי אליעזר, מתרצת הגמרא כמו קודם, כי קטני השארה. ניתן לומר שהמשנה שלנו מסתדרת עם רבי אליעזר, ולגבי התפילה שהזכרנו זה היום תחילת מעשיך, שם אין שוויון ולא עליו דברה המשנה. אומרת המשנה, שופר שנסדק ודיבקו פסול, דיבק שברי שופרות פסול. תוספות מבין שמה שרשי הסביר שופר שנסדק, הכוונה שהוא נסדק לגמרי והוא נחלק לשתי שופרות ואז הוא הדביק אותו. דיבק שברי שופרות, הכוונה שהיה שופר שהיה שבור לחלוטין והדביקו את החתיכות שלו. הפכנו דף, ניקב וסתמו, אז זה תלוי. אם מעכב את התקיעה פסול, ואם לאו כשר. וישנם שני הסברים למשפט אם מעכב את התקיעה. הסבר אחד, האם הסתימה שעשינו היא מעכבת את התקיעה? דהיינו שכל השופר לא חזר לקול המקורי, מצב כזה יהיה פסול. אפשרות שנייה, האם הנקב שהיה לפני הסתימה הוא זה שעיכב את התקיעה? הרי השופר פסול ולא ניתן לתיקון. המקרה הבא במשנה, התוקע לתוך הבור או לתוך הדות או לתוך הפיטס, כמו שלמדנו קודם, אם כל שופר שמע יצא ואם כל עברה שמע לא יצא, וכן מי שהיה עובר אחורי בית הכנסת או שהיה ביתו סמוך לבית הכנסת ושמע כל שופר או כל מגילה, אז זה תלוי, אם כיוון ליבו יצא ואם לאו לא יצא, אף על פי שזה שמע וזה שמע, זה כיוון ליבו וזה לא כיוון ליבו. ואומרת הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, שופר שהיה ארוך וקצרו כשר, ואם גרדו והעמידו על גלדו כשר. זאת אומרת שהוא היה עבה והוא שייף אותו עד שנעשה כגלד דק. וממשיכה הברייתא, ציפה הוא זהב במקום הנחת פה פסול, שלא במקום הנחת פה כשר. אם ציפה הוא זהב מבפנים פסול, ואם הוא ציפה אותו בזהב מבחוץ, זה תלוי אם נשתנה קולו מקמות שהיה פסול, ואם לאו כשר. כי כפי שלמדנו, צריך לתקוע בשופר ולא בזהב. ניקב וסתמו, אז זה תלוי. אם מעכב את התקיעה פסול, ואם לאו כשר, והסברנו כבר במשנה שתי אפשרויות להבין את המשפט הזה. נתן שופר בתוך שופר, באופן כזה שפיות שניהם נמצאים איפה שנמצא הפה של התוקע. אז תלוי, אם כל פנימי שמע יצא, ואם כל חיצון שמע לא יצא. כי אם הוא שומע את כל השופר החיצון, הרי יש מחיצה של השופר הפנימי שהיא מפסקת את התקיעה. ומביאה הגמרא ברייתא נוספת, תנו רבנן, גרדו בין מבפנים בין מבחוץ כשר, דהיינו לא משנה אם הוא שייף את הצד החיצוני או שייף את הצד הפנימי, ובאותו אופן אם גרדו ועמידו על גלדו כשר כמו שהסברנו קודם. הניח שופר בתוך שופר, אז כמו שאמרנו זה תלוי, אם כל פנימי שם יצא ואם כל חיצון שם לא יצא, הפכו ותקע בו לא יצא. הוא מסביר את הדין הזה, אמר רב פאפה, לא תימה אל תאמר דהפכי כקיתונה. אין הכוונה שהוא הפך את השופר, את הצד הפנימי לצד החיצוני, כמו שאנחנו עושים מכפלת בקוטונת. אלא הכוונה שהרחיב את הקצר וקיצר את הרחב. ואת זה עושים על ידי שמכניסים אותו למים רותחים, ואז אפשר לעבד את השופר, שמה שהיה קודם פתח צר נהפוך אותו לרחב, ומה שהיה פתח רחב נהפוך אותו לצר.
ושואלת הגמרא, מה הייתה, מה, מדוע לא יצא במקרה כזה? עונה הגמרא, כדי רב מתנה, דאמר רב מתנה, כתוב נקרא בפנים, והעברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארציכם. ומזה שנקטה התורה את המילה והעברת, זה אומר דרך העברתו באינן. מסביר רשי שצריך לתקוע בשופר כדרך שהעיל מעביר את השופר בראשו כאשר הוא חי. דהיינו בצורה הטבעית של השופר, ולא שתהפוך את הצורה שלו ותרחיב את הקצר ותקצר את הרחב. ציטוט מהמשנה, דיבק שברי שופרות פסול, תנו רבנן שנו רבותינו, הוסיף עליו כלשהו, בין במינו בין שלא במינו, פסול. והסיבה היא כי כל תוספת שאנחנו עושים לשופר הופכת את השופר לשתי שופרות, והתקיעה שיוצאים בידי חובה היא רק תקיעה בשופר אחד ולא בשתיים. ובמקרה שניקב וסתמו, אז אם הוא סתם אותו בין במינו בין שלא במינו, פסול, זה לפי תנא קמא. רבי נתן חולק ואומר שאם הוא סתם אותו במינו כשר, שלא במינו פסול. זאת אומרת שלפי רבי נתן, אם הוא לקח חתיכה משופר אחר ובאמצעותה הוא סתם את הנקב בשופר, הרי השופר הזה כשר. הוא מצטט את הגמרא את דברי רבי נתן שאמר במינו כשר, מסביר את הדברים אמר רבי יוחנן, ובתנאי והוא שנשתייר רובו. אבל אם הנקב מהווה את רוב השופר, אז אפילו אם סתמנו אותו במינו, הרי זה שופר פסול. הוא מדייק את הגמרא, מכלל דשלא במינו, אם סתמנו שלא במינו, אף על פי שנשתייר רובו, במקרה כזה יהיה פסול. הוא מביא הגמרא גרסה נוספת לדברי רבי יוחנן, איקא דמתנא לה הסיפא. יש ששנו את דברי רבי יוחנן על הסיפא של דברי רבי נתן, שאמר שלא במינו פסול, ועל זה אמר רבי יוחנן, והוא שנפחת רובו. ואם כך הדיוק מכאן מכלל, דבמינו אם הוא סתם את הנקב, אף על פי שנפחת רובו יהיה כשר. וממשיכה הברייתא, ציפור זהב מבפנים פסול, מבחוץ זה תלוי, אם נשתנה קולו מכמות שהיה לפני שציפה אותו פסול, ואם לאו כשר. מקרה הבא בברייתא, נסדק לאורכו פסול, אם נסדק לרוחבו אז זה תלוי, אם נשתייר בו שיעור תקיעה כשר, ואם לאו פסול. ונסדק לרוחבו אומר רש"י, הכוונה שהוא נסדק לכל היקפו. ושואלת הגמרא, וכמה שיעור תקיעה? עונה הגמרא, פירש רשב"ג, כדי שיוחזנו בידו ויראה לכאן ולכאן. זאת אומרת שממקום הסדק עד מקום הנחת הפה יש שיעור תקיעה, אז זה נחשב כשר. כי ניתן להתייחס לשופר כאילו זה היה שופר ארוך שקיצרנו אותו. והשיעור המינימלי, שאם אתה אוחז את השופר, ניתן לראות אותו מצד אחד ומצד שני של כף היד. וממשיכה הברייתא, היה קולו של השופר דק או עבה או צרור. הכוונה יבש, אם כי גרסת הארוך זה צרוד. במצב כזה השופר כשר. מדוע? שכל הקולות כשרים בשופר. מספרת הגמרא, שלחו ללהבוע דשמואל את הדין הבא. קדחו ותקע בו יצא. ואומר רשי שבשלב הזה אנחנו מבינים שקדחו את נקב הנחת הפה. אז שואלת הגמרא, פשיטה, ברור שיוצאים מדי חובה. כולו נמי, מקדח קדחו להו. הרי כך עושים את כל השופרות שקודחים להם נקב בצד הצר. מסביר את הדברים, אמר רב אשי, החידוש הוא שקדחו בזכרותו, שכשהשופר מחובר בבהמה, יש עצם שבולט מהראש ונכנס לתוך השופר, ומוציאים את העצם הזה מתוך השופר. במקרה שכאן מדובר, לא הוציאו את העצם, אלא נקבו את הזכרות. הכוונה, את העצם, קדחו אותה כשהיא מחוברת בתוך השופר, וככה יצרו את החלל שבתוך השופר. אז מה עוד את אימה, מה הייתי חושב לומר מין במינו חוצץ? שאפילו שהעצם היא נחשבת אותו מין כמו החומר שממנו השופר עשוי, בכל זאת היא תהיה חוצצת. כמה שמלן באו להשמיע לנו שאם קדחו ותקע בו יצא. ציטוט מהמשנה, תוקע לתוך הבור, לתוך הדות, לא יצא. אמר אבונה, לא שנו במשנה שלא יצא, אלא לאותם העומדים על שפת הבור. כי הם שומעים את כל ההד, את כל העברה. אבל אותם העומדים בבור יצאו, תניא נמי אחי, באותו אופן שנינו גם בברייתא, התוקע לתוך הבור או לתוך הדות יצא. שואלת הגמרא, והאתנן והרשנים במשנה שלנו לא יצא, אלא לאו שמאמינא, אלא בהכרח אתה צריך לעשות את החילוק כדי רבונא שמאמינא. שהברייתא שאמרה יצא דיברה על מי שנמצא בתוך הבור, והמשנה שלנו שאמרה לא יצא דיברה על מי שעומד על שפת הבור. ואומרת הגמרא, איקא דרמילא ומירמא. מסבירה שיש תלמידים שאין שונים את מה שאמרנו בשם רבונא כדי לפרש את המשנה, אלא הם הקשו את זה כשאלה בין המשנה לברייתא, ועל זה ענה רבונא את התשובה שלו. תנן, שנינו במשנה שלנו, התוקע לתוך הבור או לתוך הדות לא יצא, והתניא, איך זה מסתדר עם מה ששנינו בברייתא שאומרת כן יצא, ועל כך אמר רבונא לא קשיא,
כאן שמדובר שלא יוצאים ידי חובה, מדובר לאותם העומדים על שפת הבור. כאן בברייתא שאמרו יצא ידי חובה, מדובר לאותם העומדים בבור. כי מי שעומד על שפת הבור שומע את כל העברה, ומי שעומד בתוך הבור שומע את כל השופר. עד לכאן דף חף זין.